עכשיו הפינה שלנו אתם שואלים, והיום אנחנו עם חבר הכנסת אליהו רביבו, סגן יו"ר הכנסת, הליכוד. שלום, תודה רבה שאתה איתנו. תקין עכשיו? שלום לך, עופר. טוב, חוקי הפורמט, נאמר, שאלה מהבית, תשובה של עד 60 שניות, אבל אני אחרוג מחוקי הפורמט, כי העניינים האקטואליים זורמים בקצב. שתי שאלות לי אליך. שאלה ראשונה, להתחבר לדברים של נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ, שאומר שהוא לא בטוח שנתניהו מתמודד בבחירות הקרובות. יש לך יסוד סביר להניח שהוא צודק? לא, אני משוכנע שראש הממשלה יתמודד, ולא פחות מזה משוכנע שהוא גם ינצח. זכותו של נשיא ארצות הברית לפתוח את שיח ליבו, לגיטימי, זה שלו, אבל זה קשר לשאלה. אנחנו מדברים עליהם, על טראמפ ועל נתניהו, וגם שומעים על זה מהליכוד, כמי שיש להם קשר מאוד קרוב וחם. יכול להיות שטראמפ פשוט פלט משהו שהוא לא היה אמור לפלוט? לא, יכול להיות שהוא דיבר מתוך אירועי ליבו, שכשבן אדם משיג הישגים כל כך משמעותיים, ומגיע לגיל מסוים, ואחרי הספק הזה, יכול להיות שהוא יאבד עניין מלהתמודד עוד פעם. אבל אני סמוך ובטוח שמה שהוא אמר לא משקף איזשהו שיח שלו עם ראש הממשלה בנושא. אוקיי, שאלה שנייה, כי בכל זאת אתה מגיע אלינו זמן קצר אחרי הצבעה שעברה בקריאה טרומית על חוק יסוד לימוד התורה. לא היית בהצבעה, החרדים קצת כועסים עליך, ספר לנו. אני לא חושב שכועסים עליי. ככה לפחות הם אומרים לי. למה לא הגעתי? טוב, אז שיגידו לי ואני אענה להם. אז הנה ההזדמנות. כשישאלו אותי, יפנו אליי את השאלה, מי שישאל אותי אני אענה לו. אז הנה אני שואל אותך, למה לא הגעת להצבעה על חוק יסוד לימוד התורה, מבחינתך? נבצר ממני מלהגיע. אבל היית רוצה להיות שם? ולתמוך? כעובדה נבצר ממני מלהגיע, אז כל שאלה אחרת לא רלוונטית. הבנתי. נראה לי שקיבלתי תשובה בכל זאת. עכשיו לשאלות שיפנו לך הצופים. זמירה שואלת, האם אתה כיו"ר הכנסת, כשאתה שומע חברי כנסת ושרים מתבטאים בצורה שהיא קוראת לה הכי שכונה, האם אתה לא מתכווץ ומתבייש בעניין הזה? האם ניסית לעשות משהו בנידון? אני מנסה לעשות הרבה בנידון, בשני כובעי, גם כסגן יו"ר הכנסת וגם כיושב ראש ועדת האתיקה שאמונה על קודם התנהלותיים. כידוע לכם, אני שואף לקוד התנהלותי, ממלכתי, מאופק, מכבד, כמו הכנסת שאנחנו הכרנו בצעירותנו. אני משתדל בכל מאודי ועובד על כך, לא תמיד כל רצונותיי מושגים, לא בפרק זמן קצר בוודאי. כשאתה שומע את הדברים של חברך למפלגה, דודי אמסלם, קורא לסגן נשיא בית המשפט העליון, השופט סולברג, טיפש, בערב מיארה, גם אם יש מחלוקת עמוקה וקשה איתה, אנטישמית, אלה הטקסטים שהגענו אליהם? אי אפשר להתבטא אחרת? תגיד. אתה שואל אם נעים לי עם זה, אז בוודאי שלא. אתה שואל אם זוהי דרכי, אתם יודעים שלא. יחד עם זאת, השיח והקוד האתי שמשתמשים בו נבחרי הציבור, גם בכנסת וגם בממשלה, מכל צידי הבית, לצערי הלך ונשחק, ונכון יהיה להתאים אותו לרוח ימינו אלו, שמצד אחד חופש הביטוי שלא זוכים נבחרי ציבור הוא אחד, ומצד שני איזושהי נורמה מקובלת שעליה יקפידו כלל חברי הבית. נמשיך לשאלה של אבישי, ששואל לגבי בחירת מבקר המדינה. האם בחירת עורך דין פרטי של ראש ממשלה כדי שיבקר אותו ואת הממשלה, זה משהו שעומד ברף הערכים והנורמות שלך? אני סמוך ובטוח שכל מועמד שראש הממשלה היה מציג, היה מקבל ביקורת, למה לא, מפה ועד בלי די. אני רק שואל את כל מי שמתלונן על כך, למה לא עשה כן לפני הבחירות? הלא עצם התמודדותו הייתה ידועה לכל פרק זמן ממושך. היה מצופה וראוי שיבואו וינמקו את הסיבות, וזה היה עולה לדיון גם ציבורי,
אבל עלה לדיון. במקומות המקובלים. אבל עלה לדיון. חבר הכנסת רביבו, אנחנו מדברים על... אני אומר, מדברים על... שנייה, אני מדבר רגע, אתה יודע, בעניין של המינוי של המבקר. אתה מדבר על עורך דין פרטי. בן אדם שהוא באמת הקרוב, אחד האנשים הכי קרובים לנתניהו, ואתה ואני יודעים כמה הוא קרוב אליו. ובעניין הזה, אדם שאמור לבקר אותך, את פעולותיך, לא פרסונלית, אלא כמי שעומד בראש המערכת. הוא יכול לבוא ולבקר אדם שעשרות בשנים הוא עובד עבורו, ומנסח עבורו הסכמים קואליציוניים? תראה, זה בדיוק מה שאמרו על מנדלבליט, כשהוא החליט למנות אותו ליועץ המשפטי לממשלה, וראיתם שהוא עבד באופן עצמאי, ושגוי, וכנוע מאוד לצד מסוים, ולא היה קשוב אפילו לא לאמת הפנימית של ראש הממשלה. ושמענו על כך שיחות שהוא קלט בהן, ולא ידע שהוא תועד. אני סמוך ובטוח שעורך דין רבלו, איש ערכי, מקצועי, שיודע מה גודל האחריות שמוטלת על כתפו, וכידוע גם לך וגם לצופים בבית, שכל מי שמתמנה בוודאי לכזה תפקיד, מכריז על ניגוד עניינים, ככל ויהיו נושאים שהוא יצטרך לבקר אותם, והוא נמצא איתם בניגוד עניינים, אז יקבע מנגנון אחר שיבקר אותם, כך שנוכל למנוע לזות שפתיים גם בנושא הזה. שאלה אחרונה לסיום. שיר שואלת, ברקע הניסיון של ראש הממשלה להאריך את ימי הקואליציה הזו ולמלא את ימיה, ההטבות שניתנות למפלגות החרדיות, האם זה משהו שנעשה מבחינתך, על דעתך ובאופן ראוי? תראה, חשוב שנבהיר שראש הממשלה לא מנסה להאריך את תקופת כהונתה של הקואליציה, במקסימום הוא יכול לפעול שהיא לא תתקצר, כמו שכל ראש ממשלה אמור... זו הייתה הכוונה, אבל השאלה היא לגבי עסקת הקומבינציה. האם החוקים שעוברים בתמורה לעניין הזה, זו משוואה, זו עסקה ראויה בעיניך ברמה הציבורית לסיום? אני מבקש להפנות את תשומת לבכם לכך שהיועמ"שית המפוטרת, שכושלת בתפקידה פעם אחר פעם באופן סדרתי, הערימה קשיים ופגעה בתקציבים שלנו כמדינת ישראל, כמי שמבקש לעודד את השתלבותם של החרדים בשוק העבודה, הן בהיבט החברתי והן בהיבט הכלכלי, היא מגיעה באופן לא ענייני ומטילה הגבלות, טבעי שהקואליציה תחפש דרכים יצירתיות, יכול להיות שבימים אחרים היו פחות מקובלות, כדי להגן על הצרכים של הקהילה ששלחה אותם לכאן. חבר הכנסת אליהו רביבו, סגן יושב ראש הכנסת, תודה שהגעת אלינו לאתם שואלים. תודה רבה. להתראות. תודה רבה לך, עופר. מהדורת